הערכה מדעית שפלורסנט מתחת לאייפון מבלבל את האייפון. בבקשה, לא נפתח, מצליח להיפתח. לוחצים על מקש, המקשים מתבלבלים. רוצה ללחוץ על אנשי קשר, נפתח, לפתוח על הגדרות, נפתח משהו אחר. שירים של הילדים, לחצנו על הגדרות. אם אנחנו מכבים את הפלורסנט שנמצא מתחת וחוזרים בחזרה לאייפון, כל מה נלחץ כשורה ואומר פלורסנט משפיעה על יכולת התגובה של האייפון. הנה אנחנו מדליקים את הפלורסנט, הדלקנו את הפלורסנט, בואו נראה את האייפון, לוחצים, כל המקשים מתבלבלים, פעם נלחץ, פעם לא נלחץ, ואומר יש חומר בפלורסנט שמשפיע על יכולת התגובה של האייפון.